יש לי רחש אבל באוזן. בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב הזה יהיה לעילוי נשמת פשע רחל בת חיה וזאב בן פשע רחל, מנוחתם עדן, פרנסה טובה למשה טורקיה, ולהצלחת כל משפחת טביב. רפואה שלמה לכלל חולי עמו ישראל, בפרט הפצועים מהיום ובכלל, ולעילוי נשמת הורי היקרים וחמי והרב חיים יעקבי בן חממה מנוחתם עדן. בפרשת השבוע כתוב: ויוגד למלך מצרים כי ברח העם ויאמרו מה זאת עשינו כי שלחנו את ישראל מעובדנו. מה שמספרת לנו התורה מהכבדת ליבו של פרעה לכל האותות והמופתים שנעשו לפניו ולכל המכות הגדולות שהוקע בהן, ואחר שהתוודע אדוני הצדיק ואני ועמי הרשעים, ואחרי כל ההבטחות בכל פעם ופעם, כאשר ראה כי הייתה הרווחה נתחרט מיד. ואחרי מכת הברד שהחרידה את ליבו ונבהל ממנה מאוד, הרהיב בנפשו לגרש את משה ואהרון מעל פניו. זאת אומרת, אדם שמודע מי המכה אותו, שהוא בעל היכולת הבלתי מוגבלת, והוא מודה שהשם הוא הצדיק, קודם הוא חיש בכלל על מציאותו, ואחרי זה הוא מודה והוא מקבל מכות ומקשה את עורפו כל פעם מחדש, וגם מגרש את משה ואהרון מעל פניו. איך אפשר להסביר תופעה כזאת? אחרי מכת הרבה, כאשר הוא מתחנן למשה, ויסר מעלי רק את המוות הזה, מעיז את פניו ואומר למשה, אל תוסף רעות פניי. צריכים לזכור שפרעה היה גובה 60 סנטים. וצריך לזכור שמשה רבנו היה למעלה מ5 מטרים. אז רק שתבינו מה זה אומר, איך מסתכל מלמעלה משה רבנו למטה ורואה בקבוק קינלי. והוא מגרש אותו. כשמשה ואהרון נכנסו, היו מאות פתחים לארמון שלו, ובכל הפתחים היו עריות ודובים, ואי אפשר להיכנס. וכשהיה בא משה ואהרון, היו נעשים העריות והדובים כמו כלבלבים, שהיו מלווים אותם, מצטרפים אליהם, ולא פוגעים בהם, ואף אחד לא יכול לעצור ולמנוע ממשה ואהרון להיכנס עד הכיסא של פרעה ולומר לו בשם השם מה שהם רוצים. 9 פעמים הוא לא מנע מהם ולא סילק אותם. במכה האחרונה, לא תוסיף רעות פניי. ואחרי שיתרה בו משה והודיע אותו ממכת בכורות, ונוכח שכל דבריו מתקיימים ולא ייפול מדבריו צרור ארצה, היה צריך לפחד שבכורו ימות ודאי, ולא די בזה, אלא הוא קם בחצי הלילה וקורא למשה ואהרון, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל, ותחזק מצרים על העם למהר לשלחם מן הארץ. ואחרי כל אלה שוכח פרעה את כל אשר קראו, שהוא עמד בחצי הלילה ושחרר אותם עם שלם, ואמר לעבדיו, מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו? כלומר, מה, אנחנו משוגעים?
ויתרנו על עם שלם של עבדים, כאילו לא קרה כלום, וכאילו לא היה אנוס ומוכרח לשלח את העם, ומלאו ליבו לאסור את רכבו ולרדוף אחרי בני ישראל. אם נתבונן בכל ההצגות שיש בבתי התיאטרון בעולם, שהם מציגים שם דברי שחוק ודמיונות של הבלים, ומעשים אשר יפליאו ליבות בני אדם, לא יעלה בדמיונם לתאר מחזה נפלא מעורר שחוק כזה, שימצא בעולם איש קשה עורף מפליא כל לב כמו פרעו. מי יכול לעמוד בזה? אתם תארים לכם חס ושלום. ביבי גורר אותנו עכשיו למלחמה עם החיזבאללה, ונופלים טילים, טילים, טילים בכמויות של עשרות אלפים, ואני לא רוצה לפתוח את הפה ולומר מה זה יכול לעשות, וזה תחוף וסמוך לפעולה שהוא עשה. ואז כמובן יעמדו אנשים ויגידו, מי הביא עלינו את זה? החיסול האחרון. מה אתם חושבים, חרו בו עוד פעם? את צריך להיות מצרי משוגע. כמו שהמצרים היו משוגעים, שפרעו הביא עליהם צרות, וקיבלו מכה, ועוד מכה, ועוד מכה, ולמכות שמפסידים נפשות ורכוש, והם אומרים לו גם, הטרם תדע כי עבדה מצרים, אתה גומר עלינו. ובכל אופן, נשארו איתו עד המכה האחרונה, שהוא גרם להטביע את כולם בים סוף. יש צנה יותר משוגעת מזה? הוא משוגע והעם שלו משוגע. איך יכול להיות שאתם רואים? וכתוב שמשה בעיני מצרים ובעיני כל עבדיו גדול מאוד. כולם רואים את גדולתו של משה. איך ייתכן דבר כזה? אין הצגה כזאת. כי זה לא רציני, זה צריך להיות קרוב למציאות קצת. לא ייתכן כזה דבר, טמטום כזה. והנה התורה מספרת לנו דבר אשר לא יצויר, ואי אפשר לעלות על דמיון שום אדם שימצא במציאות מידות בבני אדם כאלה. עקשנות גדולה כעקשנותו של פרעו. רק התורה הקדושה, תורת אלוקים חיים, אשר בידו נפש כל חי, ויודע השם יצרה כל מעללי לב, היא לבדה ידעה לספר לנו ולהראות לנו את הדבר הנפלא הזה, שבאמת כן היה הדבר עם פרעה, וזה לא יכול לבדות מליבו שום חוזה ורואה דמיונות והבלים. זה הפרשה. מה לנו יש ללמוד מזה? כותב הרמב״ם לבנו, לרבנו אברהם, דע אברהם בני, שפרעו הוא היצר הרע. הכוונה של הרמב״ם, שפרעו הוא דמות וסמל של היצר הרע. והוא נמצא בכל אדם. בכל אדם יש את הפרעו שלו. פרעו אינו אחד מיוחד במידת עקשנותו והכבדת ליבו, כי אם כמוהו הם כל בני האדם, וגם במידה מרובה יותר משל פרעו. רק שפרעו היה בגלוי ונראה לכל, אבל אצל כל אדם הפרעו שלו הוא בסתר ליבו ונפשו. זה מה שאומר הרמב״ם לבן שלו. אלה משמעויות הדברים. אבל מי שמכיר באמת את נפשו ומידותיו, את מעשיו ודרכיו, הוא יודע שלא 10 פעמים בלבד
הקשה את עורפו בדברי חטא ועוון שהורגל בהם ונעשו לו היתר. כמה עבירות אדם עשה בימי חייו? כמה עושה ביום? אז כמה בשנה וכמה כל החיים? פרעה רק 10 פעמים חטא כלפי הבורא ולא שמע בקולו. זה פרעה מפורסם שהשתוממנו עליו עד עכשיו. ואצל כל אחד יש פרעה יותר גרוע מהפרעה אורגינל. ייתכן שאדם יבשר בייסורים ומכאובים רבים על חטאיו ופשעיו, וליבו יודע מרת נפשו שהייסורים והמכאובים זה מפאת חטאיו הידועים לו, בכל זאת הוא שב מהם רק בעת רעתו, ואחרי שירווח לו הוא שב על כאו כמו שהיה, וכך מנהגו כל ימיו. יש רעה חוזר בו, יש רווחה חוזר ממה שחזר בו, וזה עשרות ומאות פעמים בחייו שככה זה מתנהל. וכמו שאמר הרב אברהם בן עזרא זיכרונו לברכה, בתוכחתו לנפשו, פעם תשובי ופעמיים תשובבי. פעם אחת אנחנו שווים לקדוש ברוך הוא, עושים תשובה, אבל יותר פעמים אנחנו שובבים, שובו בנים שובבים, עושים מעשה שובבות, מעשה חטאים ועוונות כלפי הבורא. ואין קץ ותכלית לקשיות עורפנו והכבדת ליבנו בדברים רעים שהורגלנו בהם. וייתכן שכל יום יענש אדם בעונשים קשים ויתחרט עליהם, ולמחורת ישכח מהם ויעשה כמו בריאה חדשה לחטא ולפשע, כאילו זה פעם ראשונה שהוא נפגש איתו, כאילו מעולם לא הוקע עליו. וכך אמרו חכמים זיכרונם ברכה, יצרו של האדם מתגבר ומתחדש עליו בכל יום. העניין שהוא מתחדש, זה כמו שכתבנו, שהיום יחטא והתייסר וראה והבין כי רע ומר מעשהו, ולמחר אותו יצר הרע ואותו מעשה רע שנכשל בו וראה את גנותו והתחרט עליו, נדמה לו לדבר חדש וליצר רע חדש שכאילו לא טעם אותו מעולם, וככה חוזר ומתנהג תמיד כל ימי חייו. לא יאומן כמה עקשות לב יש לו לאדם. היום יתחרט, למחר ישוב למעשהו וירוץ אליו באהבה ובסבר פנים יפות, כאילו מקבל אורח חדש. הנה יודע ומכיר את המומים של עצמו, מכיר גם את אמיתתו של הרמב״ם, שפרעה הוא היצר הרע, כי מידתו של פרעה נמצאת בלב כל אחד, ובמידה יותר גדולה ורבה. והנה אנחנו עומדים ותמהים, למה יש שינוי? והנה אנחנו עומדים ותמהים על חזיונו, נרדת, על חזיונו של פרעה, שהציגה תורתנו הקדושה, ומתענגים ומשתוממים לראות המחזה הנפלא הזה, שלא ראינו כמוהו בכל העולם, ונדמה לנו שהדבר יוצא מטבעו של עולם, ולא ידענו כלל שהננו פרעה נפלא כזה, בצורתנו עוד מפליאה יותר מפרעה האמיתי. זוהי עטרת תפארת תורתנו הקדושה, שמספרת לנו את הסיפור הנפלא הזה, שלא עלה בדמיונו של אדם אפשרות כזאת, ובזה גילתה לנו את מסתרי נפשנו.
זאת אומרת, אם אדם קורא את התורה והוא חושב שהוא קרא סיפור, בא הרמב״ם ואומר, תתבונן, פרעה זה היצר הרע שלך. זה בדיוק היצר הרע שלך. פעם הסברנו, על פי מה שראינו בספרי מוסר, ידוע מעלתו וגדולתו של החפץ חיים, זכר צדיק קדוש לברכה, ופעם אחת הוא נעצר על ידי השלטונות, והוכנס לכלא. ולא תאמינו את מי שמו איתו בתא. את אל קפונה. ושניהם נמצאים בתא אחד. החפץ חיים הוגה בתורה, חוזר על דברי תורה, ואל קפונה כל הזמן מקלל ואומר ככה וככה, ואני אסגור איתם חשבון ואני אעשה ככה וככה. עכשיו, אם נפתחת שיחה בין שניהם, מי אתם חושבים ישכנע את מי ומי יכניע את מי? מה אתם אומרים? ברוחני החפץ חיים. אפשר לשכנע את אל קפונה ברוחניות? אז מה תגיד לו? מה תגיד לו? רמב״ם? שבע מצוות בני נוח. באחת מהמצוות כתוב לא תרצח. וזה כל עיסוקו. מה אתה אומר? לא תתבטל. שיצא לפנסיה, אתה אומר. טוב. אבל זו סיטואציה מאוד מדהימה, לא? במציאות זה לא היה. אבל במציאות זה כן נמצא. בכל בן אדם יש גם את החפץ חיים וגם את אל קפונה. בכל בן אדם. היצר הטוב שלך רוצה שאתה תהיה החפץ חיים ויש לך את היכולת. היצר הרע שלך רוצה שתהיה אל קפונה. ויש לך את היכולת. ואתה יכול לטעות את עצמך, כמו שאומר הרמב״ם, אם רצה האדם, יכול לטעות את עצמו ולהיות כירובעם בן נבט, מחטיא הרבים, יכול להיות כמו משה רבנו, מזכה הרבים. מה שאתה רוצה אתה יכול, ושני כוחות פועלים בך. אחד יצר הרע, אחד יצר הטוב. בשמות, כמו שהרמב״ם הגדיר שפרעו זה היצר הרע, אז בימינו זה אל קפונה והחפץ חיים. עכשיו אמרת שאפשר לשכנע אותו שיצא לפנסיה. נראה, תשכנע את היצר רע שלך עכשיו שיצא לפנסיה. כן, היצר הרע הוא מיליונר גדול, הוא מראה לך שאתה יכול להשיג את כל העולם, ואתה יכול להיות ביל גייטס, ואתה יכול להיות ככה, ויהיה לך קניונים, ויהיה לך ככה, הוא אומר לך את הכל, הוא מבטיח לך הכל, והוא אומר זה בהישג יד. רק תעבור כמה עבירות ותשיג את זה צ'יק צ'ק. היצר הטוב אומר לך, לא, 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 תשמע, אתה תאבד את העולם הבא, גם העולם הזה, תקבל מכות, ייסורים, כמו פרעה, בשביל מה לך? בוא, תלמד תורה, תעשה מצוות והכל. ומי מושך יותר? מי משכנע יותר? אחרי מי הולכים? אחרי אל קפונה. אז זאת אומרת, המלחמה היא מלחמה אמיתית, זה לא סיפורים, זה לא חלומות באספמיה, זו המציאות שאנחנו צריכים להתמודד איתה. והתורה מספרת לנו את זה בבחינות מסוימות שהיו בעולם, ומהם אנחנו צריכים לחפש איפה אנחנו נמצאים בתמונה לפי זה. עוד משהו קצר, המדרש אומר, המחילתא אומרת, ארבעה אסרו בשמחה. ארבעה אסרו בשמחה. אברהם אסר בשמחה, שנאמר וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו, אז הוא אסר את החמור, חבש אותו, ושואל את המחילתא, ולא היו לו כמה עבדים? אלא לכבוד המקום. כיוון שהוא הולך לעקוד את בנו, והוא רוצה לקיים את המצווה בהידור מההתחלה עד הסוף, אז הוא בעצמו חובש את החמור, ולא מניח לעבדים לעשות זאת. יוסף אסר בשמחה לכבוד אביו. אז אברהם אסר בשמחה, ויוסף אסר בשמחה לכבוד אביו.
בלעם גם אסר בשמחה. ופרעו גם אסר בשמחה. ארבעה אסרו את החמור או את הרכב, כל אחד ואחד בשמחה. תבוא חופשה, מה שחבש, תבוא חופשה של אברהם, שהלך לעשות רצון המקום, ותעמוד על חופשה של בלעם, שהלך לקלל את ישראל. זה כנגד זה. החופשה, מה שחבש אברהם אבינו, את חמורו, כדי ללכת לעשות את רצון הבורא, זה סיכל את החבישה שחבש בלעם, את אתונו, בשביל ללכת לקלל את ישראל. תבוא אסרה של יוסף שאסר ללך לקראת אביו, ותעמוד על אסרה של פרעה הרשע שהלך לרדוף את ישראל. רבי שמעון בר יוחאי אומר, תבוא חרב, שכתוב אצל אברהם, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו, ותעמוד על חרב שעשה פרעה הרשע לרדוף אחרי ישראל, שנאמר אריק חרבי תורישם או ידי. עוד פעם רואים שצריך את החרב המאכלת של אברהם שתגונן מפני החרב של פרעה שרודף להקות את ישראל. והדבר הזה טעון באור. מה העניין של השמחה של בלעם ופרעו? בלעם ופרעו שמחו לאדם של ישראל ורצו לדבר עבירה. מה זה קשור לשמחה של אברהם ויוסף שהלכו לעשות מצווה? וכי אם לא היו שמחים אברהם ויוסף לדבר מצווה, אז היה ראוי שיצליחו הרשעים האלה להפיק את זממם ולקעקע חלילה את ביצתן של ישראל? מה? כל זה היה תלוי בשמחתם של אברהם ויוסף? אם לא, אז בלעם ופרעו היו מצליחים לחסל חס ושלום את ישראל? אלא העניין נתבאר על פי הגמרא. הגמרא בסנהדרין סמך ה' אומרת, ודורש אל המתים. מי זה הדורש אל המתים? זה המרעיב עצמו ולן בבית הקברות, כדי שתשרה עליו רוח טומאה. יש בן אדם רוצה לעשות קונצים, להראות שהוא יודע ויש לו כוחות בכל מיני דברים, אז הוא הולך ולן בבית הקברות מקום הטומאה, וככה שורה עליו טומאה. כשהיה רבי עקיבא מגיע לפסוק הזה, היה בוכה. היה אומר, ומה המרעיב עצמו כדי שתשרה עליו רוח טומאה? הייתה שורה עליו רוח טומאה. המרעיב עצמו כדי שתשרה עליו רוח טהרה, על אחת כמה וכמה שתשרה עליו רוח טהרה. שערי מידה טובה פי 500 ממידה רעה. אז אם מרעים לטומאה שלושה ימים אולן בבית הקברות, אז הוא שורה עליו רוח טומאה, אז מי שירעיב את עצמו שיזכה לרוח טהרה, ודאי שהוא יזכה. פרש רשי, רוח טומאה מה זה? שד של בית הקברות. שהשד הזה נעשה אוהבו ומסייעו בכשפיו. לומדים מזה שכוחות טבעיים הוטבעו בעולם. אם יבחר אדם להיות חכם להרע, שיעשה הצגות כאילו הוא רב, ובעצם הוא כל כולו טומאה, והלך ועשה מעשים של טומאה, כדי שהשד יסייע לו בכשפיו, יכול אדם לבחור בזה, כי זה נמצא בטבע, ויש אפשרות כזאת. ויכול לנצל את זה לעבירה, והרשות נתונה בידו, בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכין אותו, הבא להתאמה, פותחין לו. אז נשאלת שאלה חמורה, למה זה עולה כל הזמן? נשאלת שאלה חמורה, מה מונע מהרשעים לשטוף
את כל העולם בעוצם רשעתם. אם ככה הרשעים היו יכולים לכבוש את כל העולם כולו ולא תהיה טיפת אמת. הכל יהיה שקר. התירוץ הוא שמעשיהם של הצדיקים מעמיד חומה נגד הרשעים ומציל בזה את העולם מהמון שטף גליהם, כי הכוח הרוחני שיש במעשי הצדיקים יותר חזק ויותר עליון מהכוח הטבעי שמתלבשים בו הרשעים. זאת חוקת התורה, שדווקא מעשי הצדיקים יעמדו כתריס מול מעשי הרשעים. עכשיו יבנו דברי המחילתא שפתחנו. כדי לבטל שמחת בלעם שהולך לקלל, נחוצה שמחתו של אברהם שהולך לדבר מצווה. אז שימו לב יהודים, ברגע שאתם עושים מצווה, ואתם עושים אותה בשמחה, יש לכם את הכוח לבטל גזרות רעות שצריכות לבוא לעולם בגלל שמחתם של הרשעים בעבירות. וכן שמחת יוסף שכיבד את אביו הייתה דרושה כדי לבטל את שמחת פרעה שבא לאבד את ישראל. יש אנשים שחוגגים על דבר הבל. בירושלים נותנים עכשיו תקציב מהעירייה למצעד הגאווה רחמנא ליצלן. בזמנו נלחמתי נגד זה ועשיתי את מצעד הענבה באצטדיון טדי. וברוך השם הצלחנו לבטל להם את המצעד אז, ובסוף הם עשו אותו באוניברסיטה, והיו בסך הכל 1,200 איש. אבל הם מנסים לעלות עוד פעם ועוד פעם. ביום שלישי הקרוב יש לנו הכנסת ספר תורה, בבני ברק בית מדרש קהילות פז אצלנו, והשמחה שתהיה שם בעזרת השם, תמגר את שמחתם של אלה שרוצים לשמוח לאדם של שומרי התורה והמצוות ולקעקע את אמת תורתנו הקדושה. אמנם כוח בידי הצדיקים להפר מזימות רשע, אולם דווקא במעשים ממש, כשהם נעשים לשם שמיים, אז יפה כוחם נגד פעולות הרשעים שבשקר יסודם. על כך התלונן רבי עקיבא ובכה בדורש של המתים. היות ומעשי הצדיקים כל כך גדולים, היו צריכים לפעול מעשיהם שתשרה שכינה בישראל, כמו שפועלים מעשי הרשעים להשרות עליהם רוח טומאה. אלא שעוונותינו, פירושו שלא עושים לשמה, גרמו שלא נזכה לזה בעולם הזה, ולא רואים שכינה בגלוי. זו הכוונה של יעקב אבינו, כשאמר בהתייחסו לתפילה בלשון, חרבי וקשתי, בצלותי, ובבעותי. התפילות והבקשות של יעקב אבינו אצל הקדוש ברוך הוא זה יותר מה-F-35 טנקים וכל מה שיש לנו. בחרבי ובקשתי, זה בתפילתי ובבעותי. להורות שתפילתם של הצדיקים היא מעין חרב להפר מעשי הרשעים. ולא נחשוב שהמצוות שמורות רק לעתיד לבוא, ואין קשר בין מעשי המצוות להנהגת עולם הזה. טעות לחשוב שאת העולם הזה צריך להנהיג בכוחי ועוצם ידי, והמצוות ערכן חשוב וגדול, אבל ייתן שכר לעולם הבא. לא. אם אנחנו שומרים את התורה ומצוות, אז ונתתי מטר ארצכם בעיתו. אבל אם לא, וחרף השם ועצר את השמיים. זאת אומרת, המצוות עכשיו בעולם הזה, או שמטיבות לנו על פי הטבע, או שגורמות לנו עבירות מלחמות,
והמצוות והתשובה יגרמו לנו שמצבנו ישתפר ואויבינו יפלו תחת רגלינו. הכל תלוי במעשי המצוות והמעשים טובים של עם ישראל. כמו שכתוב, רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם לעשות נקמה וגויים. בזמן שאנחנו מרוממים את הקדוש ברוך הוא בפינו, מזה נעשה חרב נקם בגויים, והשם מצליחנו בכל מעשינו ובכל מלחמותינו, אמן באמן. אז אם כן, היוצא לנו מכל מה שלמדנו, שיש לנו פרעו לצערנו שנמצא בתוכנו, 60 סנטים נכנס בכל אחד. ואנחנו צריכים להתמודד איתו, ועם אל קפונה, מול החפץ חיים והגאון מבילנה והבן איש חי. יש לנו פוטנציאל אדיר להיות או צדיק או רשע, או עם שדים או עם מלאכים, או טומאה או טהרה. מה אתה רוצה, אתה יכול להגיע, לא תהיה לך טענה שהיית מוגבל, לא יכולת, לא נבראת כך, משפחה לא מתאימה, חברה לא מתאימה, סיפורים. אתה יכול, כמו שעשיו נטבע על זה שהוא לא היה יעקב אבינו, ויעקב מקבל שכר על זה שהוא לא היה עשיו, כי למרות שבתחילתם זה היה כבר יעקב, זה היה כבר עשיו, אבל הבחירה היא להתהפך. כמו שמנשה היה רשע יותר מרובעם בן נבט, והייסורים הכריחו אותו להתהפך. תראו את ההבדל בינו לבין פרעו. פרעו קיבל 10 מכות איומות, היסטוריות, שאין כדוגמתם, זה לא עזר, כי זה גוי. ומנשה, כמה שהיה רשע, עם כל זה, פעם אחת שמו אותו בדוד של נחושת, והבעירו אש מלמטה, זה הספיק לו לחזור בתשובה אמיתית, 22 שנה. והוא רב בעלי התשובה בעולם העליון. הוא ראש הישיבה שם. ראש הישיבה בעולם העליון של בעלי תשובה, מנשה בנו של חזקיה המלך. אז יש לנו את היכולות, אנחנו צריכים רק להחליט, רבותיי. כל פרשה מעוררת אותנו להתבונן. איפה אנחנו ביחס למי שאנחנו קוראים עליהם? איפה אתה? אתה שייך למשה? אתה שייך לפרעו? למי אתה שייך? לאיזה צד? אתה מתנהג כמו משה? משה לא חטא אף פעם. משה מסר נפשו בשביל עם ישראל. משה זיקת הרבים. משה לא התאווה לשום דבר בעולם הזה. לכן הוא משה. אבל פרעו לא ויתר, לא על השררה, לא על הכבוד, לא על הכוח, לא על הכסף. זה פרעו. והוא מקבל מכות, הוא מבין, הוא מודה, מודה גם מי יקע אותו, מבין הכל, אבל לא יכול לעמוד בזה. כי אל קפונה אומר לו, מה, בלי פרנסה, פנסיה עכשיו? יש עוד הרבה מי להרוג, למה צריך לצאת לפנסיה עכשיו? למי שיש שאלות, בבקשה. כן. אי מינות, טוב? תן לו מיקרו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בבקשה. ערב טוב. מה? תדבר בקורם. רציתי לבקש
על מה? אתה זוכר שלך צעב אימנואל לפני כמה שנים? כן. והיו כמה חבר'ה שנעמו שם ככה, לא אחרי אתכם. אתה היית ביניהם? לא, חזר שלום, אבל לא מנעתי כל כך שמה שהם עשו שם, והרגשתי שעוד מעט ממש פוגעים ברעב, וככה קצת פחדתי גם, אז לא התערבתי יותר מדי, אז רציתי לבקש סליחה שכמעט היית קרוב להתפגע, קודם כל יפה מצדך, אבל אם אתה פחדת ולא יכולת לעשות כלום, אז מה לעשות? אוקיי, שאלה ראשונה. אתה אמרת מקודם שמשה רבנו היה גובו 5 מטרים, ופרעה, איך אמרת? מחץ פיים או היה? אמה, גובה אמה. היה קטן. בין 54 סנטים ל-60 סנטים. הוא היה במבלנו, משהו ממש קטן. משהו קטן, כן. זה היה באמת? איוב זה אמת וגם זה אמת. בוודאות 100%? אם יש יותר 100%, אז יותר. הבנתי, תודה. שאלה שנייה, אני זוכר אותך לפני היוטיוב, לפני אתם בלוויזיה, לפני אמנון לוי, פנים שקריים, לפני כל זה, לפני הדיסקים, היה לך קלטת, אם אני לא טועה, 98 או 89, חודש אני מבלבל במספר, אבטח בלי גרעינים. או, משהו. בקלטות עוד של הטייפ, אני מחפש להשיג אותה באינטרנט, ביוטיוב, אתם בלוויזיה. זה הדרשה של ויצמן, הנשיא. כן. שהוא השתבח שישראל, ישראל הצליחה לייצר אבטיח בלי גרעינים. כן, הייתי איזה ילד קטן, אז אני לא כל כך זוכר את ההרצאה, אבל זה אחת ההרצאות הראשונות שלך ששמעתי. הייתי מאוד מעוניין אם אתה יכול לעזור לי להשיג את זה בדיסק. בסדר, אבשלום. זה משהו אנטיקה פשוט. תנסה להשיג לו אבטיח בלי גרענים. תודה. שאלה שלישית. אמרת מקודם שאני לא זוכר את המילים המדויקות של הרב, משהו על להחריב את הגויים. איך אמרת את זה בדיוק? באיזה מילים? שהיה לך איזה משהו שאמרת להחריט אותם, להחריב אותם. עכשיו, אז רציתי לשאול... נשאל את זה בעדינות, תכלס, מה צריך לעשות? רק להתפלל? אני לא מזלזל בתפילה, אבל רק להתפלל, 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 להתפלל. או שגם צריך, כאילו... צבא, צבא, בקיצור, צבא, אל תפחד להגיד, צבא, צבא. לא, אני לא מפחד להגיד צבא, אבל... כן. כאילו שצריך גם צבא וגם בחורי ישיבה, או שצריך... בוא, אני אענה. בחורי ישיבה, אז לא צריך צבא, או שצריך חצי חצי, או צבא קשה, או... בלי בנות, או איך זה עובד העסק הזה? תשמע, צבא היה בישראל, אבל תמיד הוא נהג על פי התורה ועל פי הקדוש ברוך הוא, ומי שעמדו בראשי הצבא זה היו הצדיקים הגדולים, כמו משה, אהרון, יהושע בן נון וכו' וכו', זה אחד. החיילים היו צריכים להיות צדיקים כאלה שלא עוברים אפילו עבירת רבנן. זה כמו נגיד הרב עובדיה שאתה... בוא, עזוב מילים, תשמע עד הסוף, אחר כך תשאל מה שאתה רוצה. אז קודם כל צריכים להיות ראשי הצבא צדיקים גמורים, שתיים, צריכים להיות החיילים צדיקים גמורים. ואם יש אדם הירא ורך הלבב מעבירות שבידו, חוזר. מעורכי המלחמה, הולך הביתה. יש לו פטור, לא צריך קבן, בלי הצגות. הולך, שלום. זה הצבא שהיה בישראל ונלחמו. לא שהמלחמה מכריעה, אלא שהקדוש ברוך הוא רוצה שיתנהגו על פי טבע. והקדוש ברוך הוא נותן סיוע, כי מלחמות אני עשיתי, אומר השם. זהו. וכתוב, השם ילחם לכם. ואתם תחרישון. והשם, אתה רוצה שאני אשלים תשובה או שאני אפסיק ואני אנוח? וכתוב, השם איש מלחמה. אז מי שעורך את המלחמות זה הקדוש ברוך הוא. גם כשמתתיהו ובניו יצאו נגד יוון הגדולה, כתוב שהקדוש ברוך הוא רב את ריבם, דן את דינם וכו' וכו', זה הוא עשה.
כי משפחה קטנה לא יכולה נגד אומה שלמה, זה ברור. אז מי נתן להם את היכולת למגר ולהרחיק ולסלק מפה מעצמה? מי? הבורא יתברך. עכשיו, אם יש לנו סיוע משמיים, אז אנחנו יכולים להצליח באופן נפלא שמבינים שזה לא טבע. ואם הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנצליח, כמו שציינת תוך כדי, כמו לדוגמה במבצע צוצי קטן, אז במבצע הזה אנחנו היינו מעצמה כמו יוון, ומולנו היו 1,000 חמאסניקים שפחות מהם נהרגו, פחות מזה בסכום, והצליחו לבלום אותנו, ופחדנו להיכנס עם כל מה שיש לנו, והיינו מוכנים עם 85,000 חיילים. ועם הטכנולוגיות הכי, ועם מלאטים, ועם מה שאתה לא רוצה, בסדר? ולא הצלחנו. 50 יום, יותר ארוך מכל מלחמה שהייתה עד היום בישראל. ולא הצלחנו. עכשיו, זה אומר שכשלא הולכים עם הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא לא נותן סיוע. ואז אם אתה סומך על כוחך, מראים לך שאפילו יש לך כוח אדיר, ואתה פי כמה וכמה בכמות של האנשים, ביכולות, באינטליגנציה, בכל הפרמטרים, אתה יותר טוב מהם. ואיך זה אתה לא מצליח? איך, איך? זה אומר שהקדוש ברוך הוא עומד מנגד, ועל זה נאמר בתוכחת, איכה ירדוף 1,000 ושניים יניסו רבבה, אם לא כי צורם מחרם והשם מסגירם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יכול לתת לאחד כזה שיעשה כאלה מקרים וכו'. היום קרה מקרה מצער מאוד, בן אדם עם סכין פשוטה שקנה תכף לפני, יוצא ועושה כזה פיגוע רחמנא ליצלן, כל כך הרבה פצועים ופצועים קשה וכו' וכו'. זה אחד, תאר לכם חס ושלום, אני לא רוצה להגיד, מה יכול להיות? אתה זוכר את התקופות של פעם, שהיו כולם עוברים לקדמת האוטובוס מחשש לדקירות, כמו שהיה פעם, פעם, פעם? תקופת אוסלו. כן, זה חוזר בחזרה. עכשיו, מה הוא מספר? למה הוא עשה את זה? הוא נכנס ליוטיוב, במקום לראות סרטים שלי, הוא ראה סרטים של החיזבאללה ושל דאעש, והתלהב שמבטיחים לו גן עדן. אם היה רואה קלטת שלי, אולי הוא מבין שהיה הולך גיהנום, לא היה עושה את זה. אבל שם הם מחרטטים אותם, שמחכה להם 72 גברים שיתנו להם מכות, וכל מיני הבטחות כאלה, והוא מה אכפת לו לעלות לגן עדן, המצב שלו בלב הכי על הפנים פה. אתה מבין, אז הוא הולך ישר. אז תאר לך מה ההשפעה של סרטים שהכל בלוף, הרי אין להם אפילו ראייה ושמץ ראייה לדברים שהם אומרים. ואנחנו שמביאים את כל הראיות ותורתנו תורת אמת וניתנת לבחינה ולבדיקה והכל, והם מסתמכים על תורתנו וכו'. ותראה איך הם מצליחים לשגיע עולם שלם, שעולם שלם מצטרף אליהם לשחוט אנשים. כאילו המצווה הכי גדולה שיש בעולם זה לשחוט אנשים. יהודים. לא, לא, לא דווקא יהודים, שוחטים את החבר'ה שלהם. אז זאת אומרת שיש פה בעיה. אם היינו אנחנו, החכמים המבינים, לוקחים את דברי התורה ועושים על פי הקדוש ברוך הוא, לא היינו צריכים להיות עד עתה 2,000 שנה בגלות. אבל אנחנו סתומים. השם אומר, תעשו מה שאני אומר, ואני גומר את הסיפור לבד. אני לא צריך אתכם. אני אלחם בגוג ומגוג, אני אעשה את הכל. רק תנו לי את הצדקה, תחזרו בתשובה, שובו אליי, ואשובה אליכם, ואני אנהל את הכל. הבנתי יוחה? כן, יש לי עוד שתי שאלות. אבל. שלוש אפילו. עוד שאלה, על שאלה על טבעונות. הייתה לי חברה, שניסתה לשכנע אותי, אתה יודע, להפסיק לאכול בשר, לא לאכול חלב, לא לאכול ביצים, לא כל הדברים. לשתות מים. לא, לאכול בריא גם. היא לא הייתה אנטי דתית או משהו כזה, אבל אתה יודע,
יש גם ידוע שבגן עדן, ידוע לי, תקן אותי אם אני טועה, כבוד הרב, שבגן עדן האדם היה, לא היה אוכל בשר וכל מיני דברים כאלה. דווקא כתוב שהיו מלאכים שצולים לו בשר, משקים אותו יין. אז לא ידעתי, סליחה. לא, זה היה פינה אחרת בגן עדן. אז אני לא מעודכן. לא למדתי בליבה את הדברים האלה. כן, מה לעשות. אוקיי, עוד שאלה לפני האחרונה. בבחירות הקודמות, לצערי לא נכנסת לכנסת, לא, המפלגה שלך לא נכנסה. אני, תקן אותי שוב אם אני טועה, אני יודע שאתה לא מצביע לבחירות, אבל האם יש לך המלצה מי הכי פחות גרוע? שבוע לפני אני אגיד, בלי נדר, ו... כרגע זה עוד בלגן, אתה יודע, עוד לא יודעים מה, מו, מי, הם בעצמם עוד לא יודעים מי מתחבר עם מה, וכמה יצא לכל אחד, ועד אז יכול להיות הרבה דברים, הרבה כללות, הרבה נידויים, הרבה חרמות, יש כל מיני דברים, וגם חיזבאללה הוא יכול להיכנס באמצע, אתה מבין, ולשבש כמה דברים. בוא נמתין ונראה. לא בוער, אתה יכול לישון בינתיים בשקט, אתה לא צריך לרוץ, לא צריך להשתגע. אני משתדל לישון בשקט, המואזין מהיר אותי, זה קצת בעיה. תשים לו קלטות שלי ממול. אמן. ובקשה האחרונה, רציתי לבקש ברכה. ברכה ראשונה שמסגד אל-אקצא יעוף ובית המקדש ייבנה במהרה. אין צורך שהוא יעוף, שייבנה המקדש. עליו. מה פתאום עליו? אין בעיה. כן. כן. אני פעם אמרתי שכשתגיע הגאולה וידעו המוסלמים את האמת, הם ירוצו הראשונים לבד להחריב אותו. אמן. כן. וברכה בשבילי, רק אתה יודע, זיווג הגון השנה, אני עוד מעט בן 31, רווק. זיווג, פרנסה, בריאות. תלמד שעתיים בתענית דיבור כל יום במשך 3 חודשים רצוף. מה ללמוד? תורה. ובעזרת השם יתברך. יש ספר מסוים שאתה ממליץ? אתה תלמד הלכות, מדרשים, פרשת השבוע, מה שמתאים לך ואתה שמח בו, תלמד, אבל חוץ מתהילים, ושניים מקרא ואחת תרגום, שזה חוץ מהשעתיים. תודה רבה. אבל שעתיים זה זה. מה שמך ושם האמא? אריאל בן סילבי. אריאל בן סילבי, השם יזכה אותך לזיווג הגון מהרה. תודה רבה. איפה אתה גר? אלפי מנשה. אלפי מנשה, טוב. בבקשה. תודה. שאלה הבאה. אתה שומר שבת? לא, אז תשמור שבת, חביבי. אם לא, תתקבל משהו לא טוב. קשה לי, אבל הרב, קשה לי. מה קשה? יש טלוויזיה, יש אינטרנט, יש וואטסאפ. לא הבנתי, לא הבנתי. יש ברז, אז אתה שותה כל הזמן? מה, אז מה אם יש? לא, אבל הרב, ברצינות, זה למי ש... כבוד הרב גם גדל בבית חילוני, כבוד הרב בתל נורדוי למד וכו'. אבל אם אני רוצה לא לראות, אז אני לא רואה מה הבעיה. אז איך מתגברים על העצר? קודם כל, כל התוכניות חוזרות, נכון? גם לאנשים שהם... לא, אני ברוך השם, אני מנותק מערוץ 1, ערוץ 2, OTS, אין לי רק USB, אני רואה סרטים וזה. לא הבנתי, אבל למה בשבת? כי משעמם, לא באמת. משעמם כי אתה לא קורא כלום, אתה כל הזמן רוצה שיאכילו אותך את מה שהם אומרים. תיקח ספרים, תתחיל ללמוד לבד. תשמור שבת. אז אני מבקש ברכה שאני אוכל לשמור שבת כמו שצריך. השם יזכה אותך לשמור שבת כמו שצריך, ואתה מוזמן השבת לעשות אצלנו בבית המדרש. אני בא בלי נדר. קדימה. תודה רב. כן, שאלה נוספת. תן לבחור שורה שנייה. בוא, בוא, שנייה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב, אם אפשר לעמוד? כן. השאלה שלי, אמרת משהו על צוק איתן. צוצי קטן, כן. השאלה שהפסדנו במבצע הזה, רק בגלל שלא היה הרבה תפילות וזה. בוא אני אסביר לך. ראשי צהל מעולם לא הזכירו את השם במלחמות. אפילו שרון אמר, אשרי העם שצהל לא. כבר חשבתי שהוא יגיד את ההמשך.
אבל זה מה שהוא אמר, זה המקסימום שמסוגלים לקחת מאיזה פסוק ולהגיד. לעומת זאת, ארצות הברית, כל הנשיאים שלהם, חילונים, אורתודוקסים, וקתולים ואחרים, כל מי שיש להם שמה, אין דבר כזה שלא מזכיר את הקדוש ברוך הוא. God help America, God, כל הזמן. כל מבצע שיצאו נגד עיראק, נגד זה, גם אובמה, על ימין ועל שמאל, מזכירים את השם. למה גוי יכול להתפאר בשמו של הקדוש ברוך הוא? והם המעצמה העליונה כביכול בעולם, זה מלכות אדום, והיא שולטת עכשיו בעולם. למה הם יכולים להזכיר? למה עשיו מזכיר את השם ויעקב לא מזכיר? למה? מה הבעיה? תראה אותו קצין. וינטר, אני חושב, כן? אלוף משנה וינטר, שהזכיר וכתב שם השם ובסיעתה תשמע ונתן דף ללוחם בקרב. כמה יצאו נגדו? מה פתאום אתה מזכיר את שם השם? מה פתאום? איזה דבר כזה? אתה פוגע במה? במה אתה פוגע? מה עשו לו? מה יש? זה מפיח רוח בלוחמים, שהם לא הולכים רק עם מה שיש להם, הם הולכים עם כוח גדול, הכוח שניצח את כל מלחמות ישראל. אם לא, לא היינו פה. כי נהרגו איזה 70 חיילים, ואני שואל עוד פעם, אם זה בגלל חוסר תפילות ו... כשיהושע בן נון יצא למלחמה, כמעט כל המלחמות היה בלי אבדות בנפש. איך יכול להיות ללכת ללחם נגד 31 מלכים בלי אבדות בנפש? איך אפשר? כשנפל אחד מישראל, אז היה כאילו נפלו כל בני ישראל. למה? בגלל שכשהולכים על פי השם וברצון השם, אז הקדוש ברוך הוא מסייע, כי מתקדש שמו. אבל אם אתה רואה שיש ניצחון, אתה מנחס לך אותו לעצמך, נהיה חילול השם, כאילו אין אלוקים בשמיים, ואנחנו מנהלים את הכל פה. אז תסתדרו, בבקשה, בואו נראה אתכם. קחו את כל מה שיש לכם, בואו נראה, אני שולח לכם עכשיו 1,000 חמאסניקים, נראה, תסתדרו איתם. איזה פחד, ייכנס קילומטר או קילומטר וחצי, שתיים, חס שלום לא לדבר, שלא נסתבך שם בבוץ, מה זה, בשביל מה אתה צבא? בשביל מה אתה צבא? מה זה, קייטנה? גדנה? זאת הבעיה. תודה. שלוש, שאלה שלישית. כן. כן, אני, יש לי בקשה מהרב. אני לפני 20 שנה בערך, אולי יותר קצת, חזרתי בתשובה. אחרי שנוכחתי שאני בין האחים שלי היחידי שהביא גם בנים וגם בנות, כאילו צריך להמשיך את השושלת. שבאתי משני בתים מאוד מאוד דתיים. מצד אחד אבא מלטביה, שהסבא של אבא שלי היה הרב של ריגה, היה חבר של הרבי מלובביץ'. מצד השני, אמא שלי שבאה מטריפולי, הסבא שלה היה אחד מהצדיקים בטריפולי, שתמיד מזכירים אותו באזכרות, את כל העשרה הצדיקים של טריפולי. ואז אומרים, והחוכמה מעת יימצא. והיה לי מקרה שנכנסתי באר, והתחלתי לחשוב, וחזרתי בתשובה. נכון שקשה לי, כי אני לבד, אשתי לא איתי, והילדים שלי חילוניים. נולד לי נכד לפני 8 חודשים, עיוור מיום היוולדו. ואני כל הזמן מתפלל. אני כל הזמן מתפלל. ואני מבקש שהרב ייתן לי ברכה. הילד קוראים לו עידן. רגע, מה אומרים הרופאים? מה? יש סיכוי? הם עשו צ'יפ גנטי, הם עשו שאין שום בעיה. והעיניים בסדר, לא יודעים מה הבעיה בעצם. הם חושבים שזה מהמוח, אבל הם לא יודעים. תגיד לזוג הנשוי, שיקבלו על עצמם תשובה שלמה, ואני אברך שהוא יראה. אתה בינתיים יכול לתת להם ברכה גם כן עכשיו? שהם יחזרו בתשובה, כן. אבל קודם כל שהם יחזרו בתשובה. בסדר. תצלצל אליהם, תוך כדי שאנחנו נמשיך לדבר פה עם הציבור,
מכל מקום מה שמותם? השם של הילד הוא עידן. כן. לא, לא הילד, ההורים. ההורים זה צבי ונוגה. צבי בן? צבי בן, בן משה. בן משה ו? בן משה ואסתר. ו? ונוגה בת יהודה ובת... ונוגה בת יהודה. השם יזכה אותם לשוב בתשובה שלמה, כדי שבנם יראה בעיניו. תהיה בריא, אבל אתה לא לבד, תדע לך, הקדוש ברוך הוא איתך, אני יודע. ואתה נוטל שכר כנגד כולם, ואתה חלק מעם ישראל המקורי האותנטי. אשריך. תודה. כן, שאלה נוספת בסוף שמה. בקשר למחבל על הבוקר. כן. אם זה על פי הדת מצווה להרוג אותו, כאילו, כי זה המלאק. בלי המלאק, בלי המלאק. בא להורגך, השכם להורגו, בלי המלאק. מה זאת אומרת בלי המלאק? אנחנו לא יודעים. זה מי שבא להרוג, כאילו, לא צריך להיות המלאק. מי שבא להרוג יהודי, אפילו יהודי שבא להרוג יהודי, צריך לעצור אותו אפילו בהריגתו, אם אפשר בפחות מהריגתו, באחד מעבריו, אז צריך באחד מעבריו כדי למנוע ממנו את ההריגה. אבל אם יודעים שאי אפשר למנוע, לא תספיק, לא תוכל, אלא רק לראות בו על מנת להפיל אותו סופית, אז זה נקרא הבא להורגך השכם להורגו, זה לא דווקא ערבי, זה אפילו יהודי. הבנתי. כן. תודה. תהיה בריא. כן, הנה הגברת פה רוצה לשאול בפינה. ערב טוב לכבוד הרב. ערב טוב. ברוך השם שזיכה אותי להגיע סוף סוף להרצאה שלך. יש לי פה חברה שהבאתי איתי, ורציתי להכיר לה טובה על כל הפעמים שעזרה לי. היא לא מרגישה טוב בתקופה האחרונה. רציתי שהרב יברך אותה. יפה. מה השם? דליה בת. דליה בת יהודית. איך? יהודית. דליה בת יהודית. השם יזכה אותה לרפואה שלמה ובריאות איתנה. אמן. עוד משהו. זה באהבת לרעך כמוך, ממש. כן. בעלי לוחם במשמר הגבול. כן. הוא ביקש ממני לשאול אותך אם לחלל שבת או לא? לא. האמת היא, על זה הוא נלחם כל הזמן. הוא יותר מפריע לו כרגע הקטע של ונשמרתם מאוד לנפשותכם. הוא יוצא כל יום לעבודה בהרגשה שהוא אין לו כאילו איך להגיב. אז זאת אומרת, לא מאפשרים לו על פי ההוראות להתנהג כדי לשמור על עצמו שהוא לא יהיה הנפגע. כן, ובכלל. אין להם את האפשרות להגיב, הוא מרגיש שהוא שואל. זאת אומרת, הוא צריך להיות חייל שלום. משהו כמו באום. והוא מרגיש שהוא מסתכן. לא, הוא מצידו להיכנס בהם. כן, הוא... זה הבנתי, אבל הוא מסתכן, כי אם ההוראות אומרות לא לעשות א', ב', ג', ד', וכנגד זה הם יכולים לפגוע בו, אז הוא חשוף לפגיעה. בו ובאחרים, זה יוצר מצב ש... בקיצור, אז הוא חושש, מבין, נשמרתם מאוד נפשותיכם, שהוא לא עובר על זה ועלול להיפגע בחינם. לא, בכלל, הוא שק בכלל, איך זה... השאלה עליו או בכלל? בכלל, איך, כאילו, עם הצבא של היום ו... אין צבא של היום. הצבא של היום זה הולך לפי אמריקה והאירופאים, איך הם רוצים שאנחנו נתנהג. הבנת? בסדר. אז זה לא צבא שנלחם כמו שצריך ללחם, לפי קריטוריונים של הרוסים, לדוגמה. זה קריטוריונים גם לא של הישראלים. זה של האירופאים שמקבלים עכשיו מנחת זרועם של המוסלמים ועכשיו מתחילים להבין מה אנחנו עוברים רק. אבל מכל מקום, אם הוא מרגיש סכנה
שההוראות מגבילות אותו, אין שום מצווה להתפרנס בשום מקום ולסכן את החיים על כלום, בגלל של מישהו יהיה נחמד בעיני אומות העולם, שיש לנו חיילים מוסריים שמאבדים דעתם, מאבדים עצמם לדעת. בסדר, וברכה לילדים שלי, רות, יאיר, אליה ויהודה בני הדס. יזכו לגדול צדיקים יראים שלמים בעבודת הבורא יתברך. אמן. ועוד משהו אחד, שלי בת ברכה, רפואה שלמה. מהרה, אמן. אמן. תצליח כבוד הרב, עלה והצלח. תודה. שנצליח דרכך. אמן. כן, שאלה נוספת. כן, מי? הערב יהיה גם לעילוי נשמת יפה בת יחיה מנוחתה עדן. אז כמו שאמרנו, הכנסת ספר תורה שתזכרו ביום שלישי למי שמעוניין, או שיש לו קרובי משפחה באזור אצלנו שירצה להודיע לו, בשמחה. מי שירצה להצטרף כמנוי לקהילת פז, יש לזה הרבה הטבות. מי שרוצה ללמוד לימודי קודש, הכוונה רוצה להיות רב, מורה הוראה וכולי, יש מכון שמלמד את הדברים האלה שאנחנו עובדים איתו בשיתוף. מי שרוצה ללכות שחיטה, מילה, ספרות, דיינות, כל מקצועות הקודש, מי שרוצה יוכל ליצור קשר עם ארגון שופר. וכדאי להסתכל על השיעורים הבאים, שימו לב, יש בעיות קשות כרגע, כמו שאתם מן הסתם שמעתם או ראיתם, בנושא כשרות בכלל, בכלל בארץ, גם בעופות וגם בשר. אז אתמול היה שיעור ראשון של הרב יצחק הכהן רבין בבית מדרשנו, זה ניתן לראות באתר שופר.tv מאתמול. ביום חמישי הוא ייתן עוד שיעור, יום שני הבא וחמישי הבא גם כן בשעה 8 הוא יסגור 4 הרצאות ויביא ראיות והוכחות והסברים מהם הליקויים שנמצאים בכשרות, ועד כמה ניתן לסמוך בכלל על מה שהיום אנחנו קונים. כדאי לראות ולצפות. אני לדוגמה, אחרי ששמעתיו, עברתי לדגים בינתיים, לא מהסיבות שהזכיר לנו פה היהודי שחברתו רצתה שישתה מים. אבל מכל מקום כדאי, כדאי. דבר נוסף, ביום חמישי בבית מדרשנו אני אתן חשיפה של קלטות נוספות שכדאי לשמוע ולעקוב. כל יום חמישי יש חשיפות חדשות וכולי, למי שעוקב מבין מה אני מדבר. נוסף לזה, לידיעת הציבור, יש טלפון חינמי שאתם מצלצלים ושומעים דרשות שלי כמו זאת עכשיו. היא משודרת בטלפון, היא משודרת גם ביוטיוב וגם באתר אצלנו בלייב, ומיד אחרי זה שזה בשידור חוזר, ועוד 2,000 דיסקים נמצאים בחינם במספר טלפון שמתחלף כל יום יומיים ומקבלים צינטוקים. חילקתם או שתחלק? המספר נכון להרגע, יכול להיות שזה ישתנה, זה 054-214-8069. זאת אומרת, אם תרצה לשמוע את עצמך השואל הראשון מה שאלת, תוכל לשמוע את זה במספר הזה מיד אחרי הדרשה. ואם תרצה גם לראות, תוכל לראות באתר שופר.tv. כן, שאלה נוספת. כן, שורה שנייה פה. אפשר להתנגד לתורה, ויש פסוק בתהילים, כי תמו חטאים מן הארץ ושרים עוד אינם. ושרים עוד אינם, טוב שלי, אפס. איך זה מסתדר עם השקפת עולמך? לא הבנתי את השאלה בסוף. יש פסוק זה בתהיל... את הפסוק הבנתי, איתם מוחטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם, מה השאלה? יש דרך להפסיק לחטוא.
להגיע לזה? יש דרך להגיע? יש דרך, כן. פעם בנתי. יש דרך, ודאי. אם הרשעים ירצו לחזור בתשובה, הנה מה טוב. ואם לא, אז במלחמת גוג ומגוג, הכל יסתדר, כי שם יטפלו בכל מי שצריך. אוקיי. כן. שאלה נוספת, הנה לידו, מאחוריו. שלום. אני לא יודע אם זו שאלה או הצעה. אני מבין לפי הפשפש, אתה מדריך בטח. אני, כן, אני המדריך שלהם. או, הבנתי. ככה, יש לי שאלה, הצעה, לא יודע, שתי שאלות. אחד זה, באמת אני מסכים איתך שיש הרבה בעיות בצבא, הרבה בעיות צניותיות, קשרותיות וכו'. אז למה לא להגיד לכל בני הישיבות לגייס אותם, ואז ככה, ואת כל בני החילונים לקחת לישיבות, אז יהיה טוב, לא? בוא אני אגלה לך סוד. אותי שחררו מהצבא אחרי שהייתי כבר כמה שנים במילואים, בגלל שאני משכנע. אז אמרו לי, אתה פטור. זאת אומרת, הם לא רוצים כאלה שיכולים משכנע. דבר נוסף, העולם עומד לא על צבא, לא שלנו ולא של שום אומה בעולם. אם לא בריתי יומם בלילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, אז מה אתה רוצה לשמוע את השטיח שעליו הצבא עומד? חייבים את לומדי התורה. והלומדי תורה הם לא חסרים לצבא, כי הכמויות שיש בארץ מספיקות. אבל חסר מחזורים... לצבא אנשים יראי שמיים. בסופו של דבר אתה משאיר את כל יראי השמיים בישיבות. אם תיקח ואז אחד... ואז זה לא מספיק. אם תיקח אחד מראשי הישיבה ותגיד לו, תשמע, בוא תחליף את הרמטכ"ל, ונגיד שגדולי הדור יגידו לו כן, אז יש על מה להתחיל לדבר. אבל כל זמן שהם לא מוכנים, אז הם לא מחפשים יראת שמיים. הפוך, הם מחפשים שלא יהיה. כי אם אתה אומר בסד, בסיעתה דשמיה, אז הם כבר גוערים שאתה הפרת את הוראות מטכ"ל, אוי ואבוי לך. הרי זה צבא לא של יהודים שומרי תורה ומצוות. אז מה, איך נשאר? לא רק זה, אתם החבר'ה הטובים. אתם שהולכים וקיבלתם צלשים עכשיו הרבה יותר מהחילונים, אז אתם שם נמצאים מצב טוב, והגעתם למצב ש-50% מהקצונה הבחירה זה כיפות סרוגות. אנחנו חוטאים. אבל מה הם עשו? אנחנו חוטאים אבל. אבל רגע, אבל מה הם עשו? מה הם עשו? הם צמצמו, הלו, הלו. אלה ימניים, אלה עוד עלולים לקחת את הנשק ולהפנות אותו כלפינו. לא, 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 לא. לא, עד כאן. לא לעבור את האחוזים. מהר לגייס מהחבר'ה הצפונבונים והאחרים, אלה שלא, זה... בשביל שיהיה איזון ולקדם יותר ברמות הגבוהות וכו' וכו'. תראה כמה יש בפיקוד העליון עם כיפות סרוגות. מעט. למה מעט? הרי הם מצטיינים כאילו בהרבה דברים, בהרבה תחומים. למה? הם פוחדים, הם לא רוצים צבא דתי. הם לא רוצים גם צבא שאחר כך בגלל הדתיות עלו להפנות אליהם את הנשק. זה הפחד שלהם כאילו, הכל בכאילו. אבל זה המצב. תודה רבה. עוד שאלה לגבי ביטחון והשתדלות. הרי אנחנו מגיעים לפה, אנחנו חיים בשומרון, גם בתל אביב מסוכן, אבל פה בכל זאת לפעמים באים רכבים מוגנים, אוטובוסים מוגנים. למה? כאילו, למה לעשות השתדלות אם הכל תלוי בתפילות? במקום שיש סכנה חייבים לעשות השתדלות, כי אם לא עוברים על ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. זאת אומרת, גם שמואל הנביא שהלך אל שאול אמר לקדוש ברוך הוא, ושמע שאול והרגני. אתה הנביא ואתה הולך בשם השם, אתה מפחד? במקום שיש סכנה, כי מלך באופן טבעי הוא שומע שהוא המליך והכתיר את דוד המלך, עלול להרוג אותו, כמו ששאול חיפש את דוד. במקומות כאלה הקדוש ברוך הוא לא סתר אותו, לא אמר לו תלך, הוא אמר לו תיקח עגלת בקר ותבוא, כאילו אתה עושה במה ואתה עושה מה שצריך, כי ככה צריך להתנהג וככה פוסק רבנו בחי בחובת הלבבות. אבל יש טעם יותר עמוק, כאילו אני יודע שככה צריך, אבל אני שואל אם יש טעם יותר עמוק, למה? כלומר, מה הקדוש ברוך הוא רוצה להשיג בזה שאנחנו מתאמצים? תראה, קודם כל, לא כל אדם נעשה לו נס. לא כל אדם ראו לנס. אז גם אם הוא יסמוך, מי אמר שאתה ראוי בכלל שיעשה לך נס במקום של סכנה? קודם כל. אז אתה יותר קרוב לסכנה מאשר להצלה. דבר שני, גם אם יקחו לך, אז יקחו לך מהזכויות שלך בשביל שאתה תהיה מוגן. אז למה שתפסיד את הזכויות שלך בשביל שדבר שאתה באופן טבעי יכול לעשות? אין חשבון כזה לבזבז את כל הזכויות שלך על דבר שניתן לעשות עם מיגון, למשל, כמו ששאלת.
אז זאת אומרת, גם ככה וגם ככה וגם ככה, משלושת הסיבות האלה, ודאי שאדם צריך. ההולך מתחת לסולם רעוע, מתחייב בנפשו. מה פתאום אתה נכנס מתחת לכותל רעוע וסולם רעוע? מה אתה רוצה, שהקדוש ברוך הוא יעמיד את העולם, ואיפה שתעבור תהיה רבי פנחס בן יאיר? לא. פלל, לא יודע, אולי. זה היה בשליחות גם של מצווה של פדיון שבועים. זה לא היה סתם, כאילו, הוא בא לו עכשיו, אתה מבין, במקום לקחת חסקה ולעבור, אז הוא החליט ככה. לא היה שם את האמצעים האלה, לא היה לו את האפשרות, הוא היה צריך לעבור, לכן הוא יכול לגזור על הטבע. ואדם במדרגת ביטחון גבוה צריך לשאוף שלא יודע מה, אולי הקדוש ברוך הוא יזמן לו את פרנסתו באיזה כרטיס הגרלה או משהו כזה? לא, אפילו את זה לא צריך. אדם בעל ביטחון גמור לא צריך גם כרטיס הגרלה, רק אם הוא רוצה להיפטר מהכללה נקראת השתדלות של בזעת הפך תאכל לחם, אז גם הגרלה יכולה לעזור בשביל להיפטר מזה. שנזכה בעזרת השם שיפור לנו כסף משמיים. הוא נופל מהארץ, למה צריך משמיים? הוא מגיע מהארץ, לא צריך משמיים. אם אפשר ברכה למדריך העמית שלי, לזיווג הגון, קוראים לו זאב בן שרה רבקה. זאב בן שרה רבקה ילמד שעתיים בתענית דיבור שלושה חודשים ויזכה לזיווג הגון מהרה. עוד פעם, מה להגיד לו? ילמד שעתיים בתענית דיבור כל יום רצופות במשך שלושה חודשים. אם הוא לא ידבר שעתיים, איך הוא ייפגש? מה, אתם נפגשים 24 שעות? לא יודע, טוב, בסדר. אני רואה שאתם לא נפגשתם בערב. טוב, בסדר, אז אני אגיד לו. תודה רבה. תהיה בריא. כן, שאלה נוספת. תן לבחור שם. לפני שהגעת ראינו בסרטונים שלך שאתה קורא לפייסבוק אבי אבות התאומה. הייתי שמח אם תסביר לנו מה כל כך נורא בזה. בסך הכל רשת חברתית. איזה יופי. בסך הכל יצר הרע. מה זה יצר הרע? שתי מילים, זה משהו נחמד כזה נשמע. אבל בסך הכללי אתה צריך להבין, מהפייסבוק אתה יכול להגיע לאן שאתה לא חלמת אפילו, אם לא רצית אפילו. אתה לוחץ על תמונה של מישהו ונכנס אליו, ושם אתה רואה דברים שיכול להיות שלא ציפית ולא רצית. ואתה לוחץ גם שם על תמונה, ומתמונה לתמונה אתה מגיע... זה לא קשור דווקא לפייסבוק. זה קשור קודם כל לפייסבוק, כי זה מושך להכיר אנשים וכולי. כשאתה מול כתבה, אין לך פה שיח ושיג, אתה לא יכול להתחבר, אנשים רוצים להתחבר. למה יוטיוב זה לא אבי אבות התאומה? אמרתי עוד פעם, כי אתה עומד מול סרטון ואתה לא מתחבר אליו עכשיו, אבל אנשים רוצים רשת חברתית. איך קראת לזה? להרבות חברים. אז יש נשים נשואות שמרבות חברים, ויש גברים נשואים שמרבים חברות, בנוסף, כן, למה שיש להם בבית, וכל זה בזכות הפייסבוק, אבל ביוטיוב הם יכולים לראות סרט ויכולים רק למחות דמעות אם הם רוצים, אבל זה לא יעזור להם. למה זה קשור דווקא לפייסבוק? לכל דבר יש שימוש נכון ולא נכון. כל דבר שיש לו שיתוף שיכול לגרום לאנשים לדבר אחד עם השני, ואני לא רוצה להיכנס, אתה יודע, לבעיות עם ילדים קטנים וקטינות וכולי, מה קורה ומה נקרא ומה יוצאים אחד על השני, וממליצים אפילו לילדים להתאבד ומתאבדים, וכל מיני דברים מוזרים, שאם היה בן אדם מסתכל רק על כתבה נגיד, אפילו באינטרנט, אז מזה הוא לא משפיע על אף אחד, הוא יכול להשפיע עליו, לגרום לו נזק, אבל הוא לא גורם לשני, הוא לא יכול לגרום לשני. וברשת מסתובבים כל הסוטים וכל המלוכלכים וכל המשוגעים, וכל אלה שמחפשים טרף קל, מה הוא ילך ברחוב, ידפוק על הגב של כל בן אדם ויגיד לו, תשמע, אני רוצה להכיר אותך וזה, הוא לא עושה את זה. אבל פה זה בקלי קלות, שולח לו משהו, שולח משהו, שואל אותו שאלה, אומר לו ככה, שולח לו תמונה, בעל כורחו, לא ברצונו, וכולי וכולי, וחביבי, כל האביב, כל האביב הזה הערבי שהיה, הכל התחיל ממי? מהפייסבוק, שקראו להמונים לצאת להפגנות, ועד עכשיו כל המזרח התיכון רותח ונרצחו למעלה מחצי מיליון, כל זה מהרשת החברתית. בסדר, יש עוד דברים שהתחילו מהפייסבוק, בטח יש גם דברים טובים. ודאי, במזבלה גם תמצא כמה דברים שיש בהם ריח וטעם,
איזה בקבוק בוסם. אב, לכל דבר יש שימוש נכון ושימוש לא נכון. נכון, באדם לא יכול לעמוד בפיתויים, הוא יותר לא עומד בפיתויים, מאשר עומד בפיתויים. צא ולמד כמה צדיקים באמת יש וכמה אחרים יש. מזה תבין מה זה עושה. עוד לא ראיתי שמפייסבוק יצא צדיק אחד גדול. אם תראה לי שמפייסבוק אחד נהיה צדיק גדול, אז אנחנו מתחילים להגיד שיש פה ראשית ראייה למשהו. לרב לאו יש דף פייסבוק, לא? מה אכפת לי מה יש לו? לא הבנתי, אז מה אם יש לו? אז למה שלי לא יהיה? יש אנשים שמחזיקים גם טלוויזיה שס. לרב לאו יש טלוויזיה? אני לא יודע. אבל אם יש לו פייסבוק, למה שלא יהיה לו טלוויזיה? כי הוא רב. מה, ורב יש לו פייסבוק? מה הבעיה? מה הבעיה עם טלוויזיה? יש בעיה. מה הבעיה? לא יודע, יש ערוצים. מה, שרואים רק ערוץ אחד, ובפייסבוק אין סוף ערוצים, אז מה הבעיה? אם אתה שם טלוויזיה עם ערוץ אחד, בכיף. לא! אני לא יודע גם מה אתה חושב שהבעיות בטלוויזיה. אבל בעיניי פייסבוק זה לא כזה דבר נוראי. ודאי, בעיניך זה ממש כלום. זה ממש שם רק דברי תורה, פרשת השבוע, מדרשים מהלכות. אבל לא חייבים לשלוח בקשות חברות לכל העולם. אני שואל אותך שאלה, לא לכל העולם, לשני אנשים זה מספיק. לאן זה יכול להיגרר, אנחנו יודעים. אבל אני שואל אותך שאלה, מה עם ביטול תורה? שמעת פעם על זה? שמעת פעם על המושג ביטול תורה? בשעה שאתה יכול ללמוד תורה, אתה מתעסק, אתה מבין בשטויות. מה תגיד לקדוש ברוך הוא? שהתורה שלך לא הייתה חביבה לי, חיפשתי חברים. אז גם לא נשחק כדורסל? אם אתה צריך את זה לבריאות, לבריאות, לא סתם ספורט, תחביב, לבזבז זמן. אם זה לבריאות, ואתה בוחר את הענף הזה בשביל ששם אתה מפיק יותר על ידי הפעולות של הגוף, למה לא? מותר מדי פעם לעשות ספורט. אבל אם זה סתם כל פעם, כאילו כל יום חמישי אנחנו צריכים לשחק כדורגל, או צריכים לשחק זה, או צריכים לשחק זה, בתחרות זה העניין ולא העניין הבריאותי, אז זה ביטול תורה. לא צריכים, אבל הרב מדבר על רמה ממש גבוהה שביטול תורה. לא, אני לא מכיר רמות נמוכות ליהודים. אני לא מכיר יהודי שהוא שווה את המין 10%. אני מכיר יהודים שצריכים להיות 100%. אני לא ראיתי בתורה שהיא נותנת הנחות למישהו. אם תראה לי שהשולחן ערוך מוותר לכמה אנשים, אז אני אומר לך שאתה צודק. אבל אם השולחן ערוך תובע את כולנו באותה רמה, אז כולנו חייבים בכל. טוב. תהיה בריא. כן, הנה שאלה בצד שם על יד הקיר. אפשר? ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אולי מה שדיברנו לגבי הפייסבוק, אז אני אגיד שבי היה מעשה, וצריך להיזהר מאוד מהפייסבוק. אני אבא לשבעה ילדים, ונפלתי בפייסבוק, ונפלתי בצורה הכי, הכי גרועה שאתם רק חושבים עליה, ותיזהרו מזה בצורה מטורפת, ועד עכשיו אני עוד לא יודע איך אני יוצא מהסיפור הזה של הפייסבוק. עם אותה צרה של חס ושלום, שנדמה לכם שזה אישה פנויה או אישה זה, וזה בסוף אשת איש, והשם ישמו איך אפשר ליפול מהצרה הנוראית הזאת, אנחנו צוחקים, אבל בי היה מעשה, ואולי בזה שאני מתרומם ואומר את זה, גם השם יכפר לי על הצרות, על הצרה הצרורה הזאת שאני עובר. אמן ואמן, אמן ואמן, שהשם ישלים ביתך. אז אנחנו צוחקים, ואנחנו חושבים שזה בדיחה, ואני רואה איזה מכות אני חוטף מהקדוש ברוך הוא כל יום באיזה צורה נוראית בשביל להיפטר מהצרה הזאת, ואי אפשר להיפטר מהצרה הזאת, זה כמו דוב גריזלי שמחבק אותך. זה הצורה האמיתית. עכשיו, האמת היא שראיתי שאלת היום שהרב מגיע לקרני שומרון, אז באתי, ואני אשמח לשמוע את ההתייחסות של הרב ל... השנה הקרובה, מה קורה עם... הקריטית, הקריטית. הקריטית, הקריטית. זה משך לי את ה... ובכן, רבותיי, אני אסביר לכם. אנחנו רואים שהמצב של עם ישראל בארצו הולך ומתדרדר מעת לעת. מבחינה חברתית, העם מפולג, מפורד, מחולק, מבחינה כלכלית המצב על הפנים, ומתרבים האנשים הנזקקים
1,800,000 נזקקים לאוכל, שלא גומרים את החודש כמו שראוי. גם אם יעלו להם ל-5,000 שקלים, זה לא יעזור. עדיין הפער הוא גדול, ומי שירוויח מ-5,000 שקלים, בתוספת הזאת של 700 שקלים, זה ירוויחו הרשתות שאנשים ירשו לעצמם לקנות קצת יותר. וזה יחזור לממשלה עם מיסים. אז זה לא 700, כי על זה אנחנו נפסיד איזה 60-70% שנחזיר למדינה, רק נחיה בהרגשה שכאילו קיבלנו יותר. דבר נוסף, מבחינה צבאית, אז אנחנו במצב קשה ביותר, כמו שתיארתי קודם, והסכנות שמולנו, חמאס זה הכנופיה הקטנה בשכונה. החיזבאללה זה הרבה יותר גרוע, וחיזבאללה זה לא מחייב שיהיו לבד, כי זה יכול להיות עם האיראנים, וזה יכול להיות גם עם הסורים, וזה יכול להיות מכמה כיוונים, ודאש נמצא בסביבה, ואל-קאידה מסביבנו, וג'בת אל-נוסרה, וממצרים, ומאיפה לא? מאיפה לא אנחנו מוקפים 500,000,000 מוסלמים שרובם שונאים אותנו? וגם החותים שעלו עכשיו בתימן, גם כן על הדגל שלהם חרות מוות ליהודים. אז המצב לא כל כך פשוט, כי אנחנו כמו פפיון במפה של המזרח התיכון, תקועים להם ככה בצוואר, והם רוצים להוציא אותנו מכאן. לא אם לא היה לנו צהל היינו קיימים, אלא אם לא היה הקדוש ברוך הוא ששומר עלינו, אז אנחנו מזמן היינו מתעדים. כי בדורות קודמים לא היה לנו צהל. לפני שעלינו לארץ לא היה צהל. ומי שמר עלינו במשך כל הדורות? עם כל האסונות והעבדות והשואות על מעשינו הרעים, עם כל זה, השם את ההבטחה שלו מקיים, לא מאסתים, לא גאלתים לך, לא תם להפר בריתי איתם, נאום השם. אז המצב הוא לא קל, כי ברגע שיתחיל עם חיזבאללה, לי ברור מה יהיה המהלך. ברגע שיפתח עם חיזבאללה, כמובן שישראל תתקוף את איראן, היא כבר תנצל את הבמה הזאת, היא לא תחכה, ואז הם יעשו את מה שיעשו, ואנחנו באמת לא יודעים בדיוק מה הם מסוגלים ומה הם יכולים, אבל הם פרוסים על שטחים של אלפי קילומטרים, ואנחנו בשביל להגיע לשם צריכים להגיע עם תדלוק באוויר, זה לא פשוט, ואפילו אם מדינה סמוכה תיתן לנו, אז היא תסתבך שם, לא יודע כמה יסכימו להתערב בזה, אנחנו בבעיה. האמריקאים פוחדים מהאיראנים, לא רוצים להסתבך, לא רוצים להחזיר ארונות עמתים, וכו' וכו'. יש לנו חסיד אומות העולם במרכאות, הוא במבה ששונא אותנו, ואין לו שום עניין לעזור לנו. הוא רוצה לגמור את הקדנציה ועוד לתקוע אותנו כמה שאפשר, לפני שהוא יצא. מכל מקום, המצב בכלל לא מלבב. עכשיו, עם הכוחות הקיימים שלנו הפיזיים, אנחנו חלשים. כי אם אלה התוצאות בצוצי קטן, אז אנחנו חלשים. אפילו שיש לנו טכנולוגיות מתקדמות שאין אף אחד פה באזור, אבל עדיין מול מטר של אלפי טילים, תהיה הכי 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 מתוחכם והכל, אין לך מספיק לנשק כנגד מטר כזה. כיפת ברזל לא יכולה לעמוד בכמויות האלה, זה כבר הודו. מנהרות חפורות מתחת, יש אנשים ששומעים בברזים, איך חופרים להם מתחת לבית. וזה שחיזבאללה אמר במפורש שהוא ייכנס לגליל במקומות מסוימים, הוא ייכנס, הוא לא ייכנס דרך הגדר, הוא יצניח אנשים, הוא יפעיל מלטים, הוא יפעיל מתאבדים, הוא יעשה כל מיני פעולות. זה לא דברים פשוטים, האוכלוסייה לא מוכנה לזה, אין לנו מספיק חיילים לפזר על כל הגדר. אז אנחנו נפציץ אותם ונפגע להם בכל מה שיכולים, נגיד בתקשורת שלהם, נפגע להם במים ובחשמל ובעוד כמה דברים. אבל מה זה מעניין אותי אם יפגעו בהם? מעניין אותי שלא ייפגעו אצלנו. ואצלנו ודאי שיפגעו. הרי ראינו שאם מסעית אחת נשרפת בדרך בכביש אחד, אז במשך 10 שעות, 9 שעות, אי אפשר לעלות לירושלים ואי אפשר לרדת. זה רק מסעית אחת תקועה. ואם רכבת אחת יורדת מהפסים, אז יש ניתוק בין הצפון לדרום. אז איך אנחנו ערוכים בכבישים הצרים שיש לנו? אוטוסטרדה אצלנו זה רחוב בשכונה בארצות הברית. ואין לנו את ההכנה, ואין לנו את המוכנות, ואין לנו את היכולת,
ואין לנו מספיק צוותי הצלה וכו'. כל זה במלחמה קונבנציונלית. מה יהיה אם חס שלום לא יהיה ככה? מה אם לא יהיה לא ככה? אם יהיה פחד שזה לא ככה, זה גם מספיק. לא צריך שיהיה ממש. מה יקרה עם אנשים באמצע הפקק? יהיה טילים, הם יעזבו את המכוניות ויברחו ברגל. וישארו מכוניות תקועות. איך כוחות ההצלה יגיעו ממקום למקום? אנחנו לא ערוכים לשום דבר. כמובן שנפעל עם מלוא הכוח, ונפעיל מאות מטוסים, ונעשה הכל, ומהים אנחנו נפציץ ונראה, ונעשה הכל יפה. שאלה מה המחיר שנשלם. את כל זה יכולנו לחסוך, אם היינו מודיעים לקדוש ברוך הוא חגיגית, ריבונו של עולם, החלטנו לחזור בתשובה. לא כמו דורעי שמודיע ללפיד, עשינו סולחה, לא אכפת לי כבר מבני ישיבות, אם יגייסו לא יגייסו, העיקר בוא נעשה סולחה, ניכנס לתוך הקואליציה, שלא יהיה שום עקבה, נוכל להיות ביחד, ונחגוג אחר כך על הקופה הציבורית. מה הולך פה? במקום להתחזק, במקום להחזיק בתורה, במקום שאחרי שהקדוש ברוך הוא יפיל את הממשלה, בגלל מה שהיא עשתה ללומדי התורה ושומרי המצוות, במקום למנף את זה, אתה לוקח את זה ואומר, אני משלים עם זה, ואני מתחבר לאלה שעשו את זה, ואני גם לא מזכיר את הנושא ולא מתנה תנאי להיכנס. אוי ואבוי, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, הפקרות שאין כדוגמתה. אבל זהו, בכל מחיר רוצים שררה ולא לטובת הציבור. אז לכן, זה הראשי פרקים, אפשר לפרק כל דבר ודבר, אבל אני צופה שהשנה אנחנו נסתבך בכמה דברים שלא היינו רוצים לעבור אותם. אבל אני מציע להקדים תרופה למכה, שכמה שיותר אנשים יתחזקו ויקבלו עליהם עול מלכות שמיים ולימוד תורה יותר, ולסגור את הפייסבוקים ולפתוח את הגמרא והתלמוד, וללמוד יותר, ובין איש לחברו, כמו הגברת שבאה פה וביקשה בשביל חברתה, הכרת הטוב שהיא תתברך וכו', אם כל אחד היה דואג לשני ברוחניות, גם בגשמיות, אז היינו מסודרים. הבעיה שאיש דואג לעצמו, מקסימום לבני ביתו ותו לא. רבים, רבים דואגים לעצמם, מעטים ובודדים אלה שדואגים לכלל הציבור באמת, וזאת הבעיה שלנו. וחבל שמלחמה תלכד אותנו ותאחד אותנו למסירות נפש ועזרה לזולת, כמו שהיה בצוציק, ושם שלחו מנות ושם דאגו. למה עכשיו לא ממלאים סלים ושולחים לכל העניים? למה לא דואגים? למה לא נוקשים בדלת של השכן ועוזרים לו, כי יודעים שהוא מסכן, אומרים עליו מסכן, מסכן, מסכנים, אין להם מסכנים, פיתרו אותה, פיתרו אותו. למה לא עוזרים? מה, צריך מלחמה בשביל זה? צריך טיל מחיזבאללה בשביל שאנחנו נעזור אחד לשני? זאת הבעיה. כן, שאלה אחרונה, הנה הבחור פה שורה שנייה. תודה, תודה. תודה. לא, תודה שנזכרת. הרב. יו, בעלת אותי. כל מה שאמרת עכשיו זה רק מוכיח שכן צריך את הצבא, ייפלו לנו טילים, אפילו אם הצבא לא יצליח למנוע את הכל, הוא יצליח למנוע חלק, יהיו הרבה, עוד הרבה חיים. עכשיו בוא אני אתן לך ציור, תקשיב טוב. בוא נגיד שלא היה לנו צבא. כן. בכלל. אני אומר בכוונה, באופן קיצון, אין צבא. מה אתה אומר? העולם יעזור לנו יותר אם לא יהיה לנו צבא ויורים עלינו טילים, מאשר אנחנו מתגוננים, סופגים, יש הרוגים, ואחר כך מאשימים אותנו בפשעי מלחמה שהתגוננו עם צבא כהגנה. מה אתה אומר? לא. מה לא? העולם בכל מקרה הוא יבוא אלינו, זה אז לא אם העולם יבוא בלאו הכי, למה לא למגר אותם לגמרי? למה הצבא לא מבין מה שאתה אומר עכשיו? כי עדיין יש איזה גבול ש... יעזרו להם. מי קובע את הגבול? הנפגע או מי שמשקיף מהצד? המשקיף.
משקיף. איזה מין חוכמה זאת? עכשיו יבוא מישהו, יתנפל עליך, ייתן לך סתירות, ויעמוד מישהו אירופאי ויגיד, שמע, זה רק סתירות, אתה לא יכול להתלונן, ואל תחזיר לו, כי אם תחזיר לו, זה יהיה פשע מלחמה. מה אתה אומר על זה? זה... אבל עדיין יש איזה... אם מורים לנו כל הזמן טילים ואנשים נהרגים, צריך להגיב איכשהו, ואם לא יהיה צבא... איך ניצח? איך ניצח יעקב אבינו את עשיו, אתה זוכר? כן. איך הוא ניצח אותו? בסוף? כן, בסוף. הוא עשה איתו שלום. איך הוא עשה איתו שלום? הביא איתו מתנות. הביא לו מתנות! וגם אמר לו, אני עבד שלך, ואמר לו, אתה אדוני, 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 אדוני עשיו, מעבדך יעקב, אדוני, אדוני, אדוני. אמר לו, אתה חזק, אתה חזק, קח מתנות, קח עדרים, קח הכל, קח זה, קח זה, קח זה. זהו, ניצח אותו. ואנחנו עושים את זה היום עם הערבים, זה לא הולך. לא עושים בכלל, איפה עושים? אם היית אומר להם, בואו, אני אפתח לכם עכשיו את החקלאות. ישראל תשולחת עכשיו לעזה, אנחנו בונים לכם את עזה מחדש, אנחנו דואגים לכם לחקלאות, לתעסוקה, אנחנו נעשה אתכם גן עדן של המזרח התיכון. אנחנו נכנסים, אתם מסכימים שנבוא לעזור לכם? הנה אנחנו מניחים את הנשק, אנחנו לבד, חד צדדים, מחליטים, לא יורים עליכם, לא כלום. בואו, אנחנו באים אליכם עכשיו, נפריח את השממה. כמו שפרחנו אצלנו, נפריח אצלכם. מה אתם מעדיפים? הם אמרו שכן, אבל זה, אבל זה לא יקרה בסוף, כי אנחנו כן הבאנו להם... אז אם זה לא יקרה בסוף, אז אין עם מי לדבר... אז בואו נלך למלחמה עד הסוף ונגמור את זה פעם אחת. למה בטפטופים כל פעם מצטדקויות? אני נותן הצעה שאי אפשר לא לקבל אותה. הנה אני מציע קבל עם בעולם. אני הולך להפריח את השממה בעזה, אני, על חשבוני. קדימה. מוכנים או לא? אומרים לא. אומרים חרבודר, ואומר להם יאללה, וולקאם. ואז קוטש אותם עד הסוף ונגמר. מה בחרתם? בחרתם מלחמה? אז במלחמה, כמו במלחמה, עד הסוף. אתם רוצים כאן? אני לא רוצה טפטופים. מי נכנס למקלחת? עושה שטיפה קצת, יוצא עם סבון. חוזר עוד פעם, ממשיך. הולך, קורא עיתון, חוזר עוד פעם. איזה מין דבר זה? מה זה הטפטופים האלה? קוראים לזה בישראל טפטופים. לא קוראים לזה טילים, לא מלחמה. מקטינים את זה, מבצע, מבצע. אתה מבין טפטופים. הבנת מה קוראים לזה? כן, כאילו אתה במקלחת. זאת הבעיה. אז אם יש לך צבא והמטרה שלו היא לא רק להגיב מתי ש, אלא לסכל כל ניסיון, כמו שעשו עכשיו שפגעו במי שפגעו, אז בבקשה, אתה יכול לעשות הרבה יותר מזה, אבל תחליט, כי הרי הכריזו עליך מלחמה, הכריזו עליך השמדה, אתה לא צריך לחכות עד שהם יעשו את זה. ומה אם יתפספס לך ולא תצליח להגן והם כן הצליחו? מה יהיה? והם אם יפגעו באמוניה בחיפה והתפוצץ שם ועשרות אלפים ימותו, מה תגיד אחר כך? היה לי צבא, אבל לא השתמשתי כי האירופאי גער בי ופחדתי מחקירה. אז לכן אני לא משתמש בצבא. אז שחרר את כולם, שילכו הביתה. לא, זאת המטרה, אבל בינתיים אפשר למנוע דברים אחרים. בינתיים אפשר... לא באופן זמן, בינתיים... באופן... בינתיים את האירופאים לא תשנה, ואת הצבא לא תשנה, ואת התפיסה הישראלית לא תשנה, אבל יש רק דבר אחד שאתה כן יכול לשנות. אם אתה תשתנה, אז אתה תשנה את הגזרות שהקדוש ברוך הוא מביא עלינו כדי שנבין את מה שאני מסביר לך. בסדר גם, אבל זה לא אומר שלא צריך את הצבא, דווקא אפשר... מי אמרת? שמעת מני שלא צריך? איפה שמעת מני הערב שלא צריך? אבל גם מי שלומד תורה, הוא יכול לעזור בזה. במה לעזור? בצבא. לא. אם יש נגיד 20,000, סתם דוגמה, שהם לומדים, אז אני אומר לך אחרת, שאם יש 180,000 חיילים, הם יכולים לעזור בלימוד התורה יותר ממה ש20,000 יעזרו בצבא. בוא ניקח את ה-180,000, ניתן להם שעות תורה כל יום שעתיים, ותראה איך אנחנו ננצח גם בלי ללחם. תנסו את מה שאני אומר, ואחר כך נמשיך. כבר לא נהיה חיים עד אז. תהיה בריא,
הנה האחרון שמה, באדום. כן. הרב, אם כל כך כאילו עומד להיות רע השנה, אז כדאי לרדת מפה כאילו? ולאן? לצרפת למשל? לא יודע, לארצות הברית. שמה... שום מקום לא בטוח ליהודי, כי כשרודפת אחריו הגזרה, זה לא משנה איפה הוא יהיה. מי שדבק באלוקיו בכל מקום שיהיה, הקדוש ברוך הוא עמו, למעט גזרות ספציפיות כלפי אנשים מסוימים מסיבות הידועות לקדוש ברוך הוא, כמו במקרה של רצח ארבעת הצדיקים שהיו בירושלים בהר נוף. יש גזרות, או כמו שהיה בישיבה בירושלים, איך קראו לה? מרכז הרב, שנפגעו לומדי ישיבה וכו'. יש גזרות שבאות לעורר, כמו שאם היינו בדורם של עשרת הרוגי מלכות, לא היינו מבינים איך ייתכן שעשרה קדושים כאלה הלכו. יש גזרות כאלה שלא נוכל להבינם עד שנגיע מקדשי אל למעלה. אבל בסתם, מישהו עובד את השם, עושה רצונו, ואין עליו גזרה ספציפית, ודאי שעצם שמירת התורה ומצוות שומרת עליו יותר מכל אדם אחר. אני מודה לכם, הייתם נחמדים, ותבורכו מפי העליון, תזכו בעזרת השם לעסוק בתורה, באהבה, ביראה ובקדושה, להשתחרר מהטומאה, מהפייסבוק, משאר הכללות שיש לדור הזה, ובעזרת השם, אם תתעלו, נזכה כולנו לרגיעה יתרה ולשלווה בעבודת השם, אמן. המרחם על כל בריאותיו וירחם על נפש רוח ונשמה של לידור בר טרונית, בן רונית, מנוחתו עדן.